מה הדבר הראשון שעולה בראשכם כשאתם שומעים את המילה דלת? פתח, בחירה, ביטחון, יצירתיות, משפחה, או במילים אחרות, דלת הפלדלת של רב בריח, הרבה יותר מדלת. המותג רב בריח מלווה אותנו משנת 1973, וקנה לעצמו שם של איכות ושל ביטחון ללא פשרות. כל אדם במדינת ישראל מכיר, יודע ומזהה את השם רב בריח, והמותג פלדלת הוא שם נרדף לדלתות פלדה רב בריחיות. חברת רב בריח מייצרת ומוכרת דלתות ביטחון, דלתות כניסה מעוצבות, חלונות ביטחון, פתרונות הגנה למרחב המוגן ודלתות העומדות בפריצה קרה. חברת רב בריח החדשה פורצת קדימה, חידושים מרעננים, טכנולוגיות מוצר חדישות, עיצובים מפתיעים, דלתות פנים מעוצבות, והיא פונה לקהלים רבים יותר. חטיבת מוצרי הנעילה של רב בריח שומרת על כל אותן תכונות חשובות של ביטחון, חדשנות, איכות ואמינות, ופורצת קדימה עם חידושים מרעננים, טכנולוגיות מוצר חדישות, פתרונות ביטחון והבטחה מתקדמים, ופנייה אל קהלים ואל צרכנים רבים ושונים. חברת רב בריח נולדה בארץ, גדלה בה, והתפתחה למשפחה גדולה. משפחה המייצרת את הדלת של הבית הישראלי ונושאת את התווית מיוצר בישראל. לכן, המחויבות לקהילה ולסביבה היא ערך עליון. אז, מה הדבר הראשון שעולה בראשכם כשאתם שומעים את המילה דלת? רב בריח, הדלת של הבית הישראלי.